אני שמי ארז ברקאי, אני יושב ראש הוועדה לאיכות הסביבה. אנחנו נמצאים פה ביריד הירוק, שנת 2014, היריד הירוק הרביעי, שמטרתו לעורר מודעות בבת חפר לנושאי סביבה. הפעם הנושא שבחרנו, הנושא המלווה שלנו, שני נושאים למעשה, אחד מהם זה הפח הכתום, שהולך להיכנס לבת חפר, והנושא המרכזי זה צריכה נבונה. אנחנו רוצים בעצם להביא לתושבים מה זאת אומרת איכות סביבה, מה הרעיון, להעלות את המודעות של נושאים סביבתיים, כדי שאנחנו נהיה יותר טובים ממה שאנחנו. היום אנחנו עושים סדנת מחזור נייר. בעצם מכינים מנייר ישן, נייר חדש. אנחנו בתהליך מחזור הנייר משתמשים בהמון המון מים. ולכן אנחנו לוקחים את הנייר הישן שהרטבנו, ניקינו וחתכנו, מכניסים לתוך גיגית עם מים ומערבבים, תערבב. לא מצליחים כי החתיכות קטנות. אנחנו רואים גם שיש כאן משהו שדומה לסערות לבנות. זה בעצם החומר שממנו עשוי העץ והוא נקרא תאית. אנחנו בעצם נעזר בתאית על מנת לחבר את הנייר אחר כך בחזרה. אנחנו לא יכולים לעשות את זה לבד, אנחנו נעזרים ברשת, שהיא בעצם מסננת. טובלים, מרימים, מסננים בדיוק. כל חתיכות הנייר הקטנות נלכדות, המים יורדים לשימוש חוזר, וזהו, והנה הנייר שלנו מוכן. רגע, שתי שניות. קדימה, יאללה. אחד. רגע, מספור שתיים, אחד, שתיים, ואז. להטמיע, שתיים. זה הפחזור, ואנחנו בבת חפר עומדים להטמיע את השימוש בפח הכתום מיד בעוד מספר שבועות. מכיוון שלמחזר זה לא בדם בדיוק של כל אחד, רצינו להפוך את המחזור לאקט של חוויה, של משחק, במיוחד עבור ילדים, אבל גם עבור מבוגרים. ולכן הפחזור הוא בעצם משלב מחזור עם משחק. הילדים, כמו שראיתם, נהנו מאוד לזרוק את האריזות, לקבל פידבק עם רעשים ועם פנסים ועם ספירה, וכך להפוך את התהליך הזה לפן ולכיף. אחד, שתיים. שלוש, אחד. אנחנו מוכרים כאן ספרים של יד שתיים שנתרמו מהקהילה של בת חפר, ואנחנו עושים כל הכסף שכאילו מעבירים לנו, אנחנו עושים פעילות איתה. הקמתי פה דוכן כדי להראות איך הופכים פסולת אורגנית למשאב, לקומפוסט. פשוט את כל השאריות האורגניות מהבית, דברים כמו, בואו נתמקד פה, קליפות של תפוזים, שאריות של ענבים, עלים, קליפות, כל הדברים האלה לוקחים אותם, משכבים אותם בערימה בחצר, לוקחים ארבעה משטחים של עץ בצורה של ריבוע על האדמה, קשר ישיר עם האדמה, עושים שכבות שכבות של חומר יבש וחומר רטוב, זה חומר רטוב נקרא, וזה כבר יהיה חומר יבש, עלים, ענפים, שכבות שכבות, תמיד מכסים למעלה עם חומר יבש, בקיץ קצת משקים את זה מדי פעם, בחורף אין צורך, זה מקבל מהגשם, פעם בחודש, חודשיים הופכים את כל הערימה, ואחרי ארבעה חודשים, אחרי חודשיים זה נהפך לכזה דבר, החומר כבר מתחיל להתפרט, ואחרי ארבעה חודשים אנחנו כבר מקבלים קומפוסט משובח שמתאים גם להזנה של הצמחים, גם לטיוב של הקרקע. מעבר להזנה של הצמחים זה שומר גם על הלחות של הקרקע, כך שצריך להשקות קצת פחות. והדבר הגדול ביותר שעשינו זה שבמקום לשלוח פסולת אורגנית להטמנה, טיפלנו בה במקום שלנו מבלי להוציא שום אנרגיה, הכל נשאר במקום והכל חוזר למקום. זה הסיפור של הקומפוסט. שיתוף הפעולה המדהים של בת חפר יחד עם המועצה האזורית עמק חפר ועם גופים ירוקים שונים מביאים לתוצאות משגימות ולאירוע שהוא מאוד מאוד יפה. זה הזדמנות
להגיד תודה מיוחדת לכל הנהגת היישוב, ובמיוחד לוועדה לאיכות הסביבה, הוועדה הירוקה, שעושה עבודה מאוד מאוד חשובה כאן בבת חפר. עלו והצליחו וניפגש שוב לאורך השנה ובשנה הבאה. תודה לכולכם שבאתם ונתראה בשנה הבאה. למעלה הוא כזה או משהו, 1, 2, 3